גם באמצע הלילה, גם מול חזקים ורבים, גם כשזה קשה. מרץ תמיד שם, לא מפחדת. במאבק הנכים, הרופאים או העובדות הסוציאליות, למען צדק חברתי וכלכלה הוגנת לכולם. במלחמה בגזענות ובאפליה על כל צורותיה, במיגור הפשיעה בחברה הערבית, מרץ תמיד שם. אנחנו נאבקים באלימות נגד נשים, אנחנו נלחמים על השלום ועל סיום הכיבוש, ואנחנו קוראים לנאשם מבלפור, לך. מרץ נלחמת למען כולם, יהודים וערבים, נשים וגברים, סטרייטים ולהט"ב, כי אנחנו מאמינים בשוויון ערך האדם. ואתם יודעים, בסוף, רק על מרץ אפשר לסמוך. הסגר עד לרגע זה הוא הצלחה אדירה. הצלחה אדירה. עד לרגע זה הוא הצלחה אדירה. הסגר עד לרגע זה הוא הצלחה אדירה. מי ישמור על ביטחון ישראל? מי יבטיח את ביטחוננו מול הטרור של איראן וגורותיה בסוריה ובבחף סביבנו? לפיד, שאין לו שום ניסיון צבאי וביטחוני? או אני, עם עשרות שנים של ניסיון צבאי וביטחוני מוכח? על פי הנתונים הרשמיים של צה"ל, הבאנו את השנה הביטחונית עם הכי פחות נפגעים בתולדות המדינה, ואת העשור הביטחוני הטוב ביותר בתולדות המדינה. הקשר האישי שלי עם הנשיא פוטין שומר על חופש הפעולה שלנו בשמי סוריה כדי למנוע מאיראן להתבסס צבאית נגדנו. הכלל שלי הוא פשוט. מי שמנסה לפגוע בנו, אנחנו פוגעים בו. אז מי ישמור על הביטחון? אני או לפיד? אל תצביעו למפלגות אחרות, אל תישארו בבית, כי תקבלו את לפיד כראש ממשלה. למען הביטחון שלנו, למען עתיד ילדינו, למען עוצמת מדינתנו, הצביעו מחר. זה בלוק. זה בלוק. גם זה בלוק. זה לא בלוק. זאת חונטה שרוצה להישאר בשלטון בכל מחיר. יאללה, הביתה. ליברמן, סוף לשלטון החרדים. זה ישראל. שר האוצר של ביבי, זה שבגללו אין תקציב מדינה כבר חודשים, זה שבגללו התפטרו כל מי שלא הסכים לשנות את הנתונים, זה שביטל את העלאת קצבת הנכים, זה שלא אישר את סל התרופות למאות אלפי חולים, זה שמנסה לשלם עכשיו שוחד בחירות. זה ישראל, שר האוצר הכושל בתולדות ישראל. בני, בוחרים ישר. אני מציג בפניכם היום את התוכנית הכלכלית הנועזת ביותר שנעשתה כאן. תוכנית שתהפוך את ישראל לגן עדן לאזרחים. כל ישראלי שעובד יהיה פי שניים יותר עשיר. התוכנית תאפשר לעשרות אלפי עסקים חדשים לשגשג. גם לפני הקורונה קשה היה כאן לשרוד כלכלית. עכשיו הזמן לתת מכת חשמל שתכניס אנרגיות אדירות לכלכלה. תעורר את המערכת העייפה ותזניק את ישראל
לרמה של המדינות הכי עשירות בעולם. אני מציג היום את תוכנית סינגפור, תוכנית שמפחיתה דרמטית מיסים, מגדילה מאוד את משכורת הנטו של משפחות עובדות ומרסקת את הבירוקרטיה ההרסנית. רק עם פעולה נועזת נצליח להיחלץ מהמשבר ולעבור במהירות לצמיחה אדירה. רייגן עשה את זה בארצות הברית, תאצ'ר עשתה את זה באנגליה, ואנחנו נעשה את זה כאן בישראל. לכל אותם אנשים שתמיד מנסים לייאש אותנו, שמעתי אותם בקבינט כשדחפתי לחסל את מנהרות הטרור, וגם במשבר הקורונה הם אמרו שאי אפשר לייצר 100,000 בדיקות ביום בישראל. הם תמיד יצעקו אי אפשר, אבל אנחנו נוכיח להם שאפשר. הכוח בידיים שלנו. להיות דתי-לאומי בפוליטיקה זה לדבר על ריבונות בזמן שכולם מדברים על פינוי. להיות החולמים שמאוהבים בארץ. זה לצעוק במשך שנים שמערכת המשפט חולה וחייבים לעשות משהו, ואז לצעוק עוד כמה שנים עד שלאט לאט כולם מתעוררים. זה לעזור ככל יכולתך לעולם התורה, התוסס, החי, המקוון והמחיץ שצמח פה. וכשאין ברירה זה גם לתפוס את הנשק, לאבד חברים ולחזור הביתה מוכים ומתעוררים. זה להתייצב לבד, כן, לבד מפלצת גירוש, בזמן שכל הימנים נעלמו, חמושים רק בסרט כתום, אבל עם רוח שלא נגמר. זה לקום על אף כל זאת, ללכת לכל פינה, לחבק כל רגב אדמה, ליישב את הארץ מנגב ועד גליל מתוך אמונה תמימה. זה לקחת אחריות על הזהות היהודית של המדינה. להסתכל על הידיים של החקלאים שלנו ולחייך שזכינו. זה להיות חבר בממשלת ימין, אבל איכשהו עדיין תמיד להישאר הימיני היחידי. זה להיות חלק חי ופועם מעם ישראל כולו, בלי לאבד לרגע את הזהות שלך, את הערכים שלך, את הדרך הישנה שלא מזדקנת.